שלום לכולם וברוכות, ברוכים הבאים לשיעור איך לבנות אפליקציה עם AI בלי לדעת קוד. בואו נתחיל ממשהו פשוט. העולם של בניית אפליקציות וגם אתרים השתנה לגמרי, את זה אנחנו יודעים. פעם כדי לבנות אפליקציה היינו צריכים לדעת קוד, להשקיע הרבה זמן וכסף, והיום עם AI כביכול כל אחד יכול. אבל יש פה נקודה חשובה, AI לא מחליף את החשיבה, הוא מחזק אותה. אנחנו עדיין צריכים לדעת להגדיר בעיה, לבנות פתרון, ובשיעור הזה אנחנו נדבר על הדברים האלה, נבין איך עובדים נכון עם הכלים, נבנה אפליקציה תדמיתית, נחבר אליה מערכת לידים ב-CRM, נבין מה כל הדברים האלה אומרים, ונדבר קצת על מונחים בסיסיים באבטחת מידע. אנחנו נעבוד בפלטפורמה שנקראת Lovable, ניצור מנגנון שיווק, לידים וטופס חכם, ונקים מערכת CRM וניהול פניות בצורה מסודרת. אז כמו שאמרתי בהקדמה, פעם פיתוח היה תהליך ארוך ויקר, מבוסס כמעט לחלוטין רק על זמן של אנשי פיתוח. אם היינו רוצים לפתח משהו, היינו צריכים מפרט, אפיון, תקציב, צוות וזמן, היינו תלויים בחסדי ראש הצוות או המנכ"ל או הכיס שלנו, במקרה ואנחנו יזמים או יזמות פרטיים. היום AI מאפשר לנו לקצר את הדרך בצורה משמעותית, אבל זה עדיין לא קסם. זה לא אומר שכל מי שכותב משפט אחד מקבל מוצר מעולה או אפילו מוצר עובד. ההבדל האמיתי הוא ביכולת להגדיר את הבעיה בצורה נכונה. להבין למי אנחנו בונים ומה התוצאה העסקית שאנחנו רוצים להשיג. בתור מנהל מוצר, אני אדבר איתכם על הדברים האלה. אז בואו נדבר קצת על עקרונות עבודה עם AI. AI לא מחליף חשיבה, הוא מייעל אותה. בעיה ברורה תוביל לפתרון מדויק. בעיה מעורפלת תוביל לתוצאה לא כל כך טובה. לכן, כשאנחנו עובדים עם AI, חשוב לתת לו הקשר, דוגמאות, מטרות ברורות, ואז לשפר באיטרציות, כלומר בתהליך מחזורי. אני לא מצפה שהכלי יקלע בצורה מושלמת בניסיון הראשון, אני בונה איתו דיאלוג, מגדיר, בודק, מתייעץ, משפר, ואנחנו מדייקים עד שהתוצאה משרתת את המטרה העסקית. מה זה וייב קודינג? זה מונח שאולי נתקלנו בו, ובואו נעשה סדר. בעצם וייב קודינג זה מצב שבו AI כותב לנו את הקוד, ואנחנו מנהלים את התהליך. במקום לשבת ולכתוב כל שורה, אנחנו אומרים מה אנחנו רוצים לקבל. UI, כלומר ממשק משתמש, לוגיקה, דאטאבייס שהמאוחסנים הנתונים, תפסים, אוטומציות, והמערכת בונה, בהתאם לידע והניסיון שלנו. זה מהיר ודי פשוט, ומאוד יעיל לבניית MVP, שזה בעצם בשפת ניהול מוצר, Minimum Viable Product, כלומר מוצר ראשוני שאפשר להתנסות איתו מול קהל היעד שלנו, מול השוק, ולבדוק האם יש התאמה ביניהם. דוגמאות לכלים בגישה הזאת, ChatGPT, Codex, Claude Code, Lovable, Base 44, Google AI Studio וכלים נוספים. היתרון הגדול כאן שלא חייבים להיות מתכנתים או מתכנתות כדי להתחיל. אבל מה שכן צריך לדעת להסביר טוב, לבדוק ולתקן, וזה מה שנלמד לעשות היום. עוד גישה מקובלת לעבודה היום נקראת IDE, וכבר מדובר פה בעולם סביבת פיתוח מלאה. יש לנו כאן יותר שליטה, עומק והתאמה למערכות מורכבות או לצוותי פיתוח. יש לנו מערכות כמו Google Anti-Gravity, Cursor, VS Code, Copilot, ובעצם אנחנו יכולים לעבוד בתוך סביבת פיתוח מסודרת. אבל לקהל של עסקים קטנים, או למי שרוצים לזוז מהר, זאת בדרך כלל לא נקודת התחלה נכונה, לכן היום אנחנו לא נצלול לתוך הדברים האלה, נשאיר את זה לשיעור אחר, ונתמקד בדרך פשוטה יותר, No Code, Vibe Coding, דרך Lovable. אז כמו שאמרנו, יתרונות של Vibe Coding, בנייה מהירה. אנחנו יכולים לבנות אפליקציות במהירות עצומה, הורדת עלויות משמעותית בתהליך הפיתוח. אנחנו לא תלויים בחסדי המנכ"ל, או בעומק הכיס שלנו. נגיש לכולם, תהליך נגיש לכל צוות, מתאים גם לאנשים בלי שום רקע טכני או ידע בקוד, ונדבר על ההתאמות השונות בהתאם לניסיון שלכם, שכדאי לשים לב אליהם. אנחנו יכולים לבדוק רעיונות, בעצם לבדוק רעיונות חדשים, MVP כמו שאמרנו קודם, לתקף אותם בשוק במהירות, ולצאת גם לדרך עם קוד אמיתי. אנחנו יכולים לקחת אותו על ידי שימוש בפלטפורמה שנקראת GitHub, שנדבר עליה בהזדמנות אחרת, להרחיב ולתחזק בהמשך הדרך. כרגע אין לנו צורך בזה, אבל כדאי להכיר את המונח. אז בדרך כלל כשמדברים על יתרונות, כדאי גם להזכיר את החסרונות. נזכיר שיש כאן פחות שליטה בארכיטקטורה, יותר תלות בפלטפורמה ובמודולים שיש בה.
פחות מתאים כרגע למערכות קריטיות, נגיד ביטחוניות או רפואיות, או מערכות מורכבות מאוד, שחייבות רגולציה קפדנית. יש גם סיכוני אבטחה, שנדבר עליהם בהמשך, אם אנחנו לא בודקים את ההרשאות ואת הגישה לנתונים. לכן המסר הוא לא הכל אפשרי, אלא אפשר לבנות מהר אם יודעים מה לבדוק, וגם מתי לעצור ולהתייעץ עם אנשי מקצוע. מה נבנה היום בשיעור? אז בעצם זה הפלואו המלא, כמו שאפשר לראות. אנחנו נתחיל מאפליקציה תדמיתית שיוצרת בעצם אמון עם קהל היעד שלנו. נוסיף טופס לידים שמאפשר להשאיר פרטים. נחבר את הכל ל-CRM, מערכת ניהול לקוחות בסיסית, לניהול הפניות והסטטוסים. ואם מסתכלים על זה גם מבחינה עסקית, השלב הבא הוא כבר המרת הליד ללקוח משלם. מבחינת היישום בלאביבול, אנחנו ניצור פרויקט, נבנה את הממשק, נקים דאטאבייס וטבלת לידס, זה בעצם יקרה לבד, אבל אנחנו נראה איך זה קורה מאחורי הקלעים. נשתמש בלוגיקה של שמירת נתונים. אז בואו נדבר קצת שפת ניהול מוצר. מטרה עסקית, מאיפה הכל מתחיל? מי שקצת היו בשיעורים שלי בנושא ניהול מוצר, פרויקטים, חוויית משתמש ושאר הדברים שאני מרצה עליהם במכללת בלוטק, בעצם מכירים את המשולש צורך, פתרון, קהל יעד. בעצם, כמו שאמרתי בהקדמה, ברגע שאנחנו חושבים בצורה מוצרית, בצורה נכונה, אז גם המוצר יצא נכון. לכן חשוב להתחיל בהתחלה, וקודם כל להגדיר צורך, מה הבעיה שאנחנו רוצים לפתור. הפתרון, האפליקציה או האתר שאנחנו בונים, כדי לתת מענה פרקטי ופשוט. אוקיי? כלומר, אנחנו לא רוצים לבנות חללית כדי להגיע מפה עד לשכן. אוקיי? לצורך הדוגמה. וקהל היעד, עבור מי נבנה המוצר. בסדר? ובשביל זה אנחנו בעצם נפתח את פלטפורמת לאביבול. אז זאת מערכת לאביבול. כמו שאנחנו רואים, מדובר על אתר אינטרנט. לכל אחד יש אליו גישה. זאת מערכת שיכולה להיות בצורה חינמית, עד גבול שימוש מסוים, כפי שנהוג בכלים מהסוג הזה, ויש גם אפשרות לרכוש מנוי בתשלום של כמה עשרות דולרים לחודש, שמאפשר לנו שימוש יותר נרחב. עכשיו אנחנו נדבר על הבנייה בפועל, ועל הדוגמה שנשתמש בה היום. אני לא בונה כאן אתר גנרי, אני רוצה לבנות מערכת שמייצרת פניות. בעצם מערכת שיש בה ערך עסקי. אז ניקח דוגמה של יועץ עסקי בקהילה, וחשוב מאוד לייצר במצב כזה תחושת ביטחון, חיבור ואמון עם קהל היעד. לכן המבנה שלנו יהיה פרומפט, שנדביק עכשיו, נכתוב ל-Lovable. אתם רואים שזה פרומפט מאוד קצר ופשוט. אוקיי? איתו אני מתחיל. אני יכול להשתמש בפרומפט הרבה יותר מורכב, אבל כרגע אני רוצה לעשות הדגמה ריאלית, ולא להיכנס לנושאים אחרים, כמו מחקר שוק ובניית תוכנית וכן הלאה, אלא לעבוד עם היכולות של המערכת בתור התחלה. אז בעצם מה שאני אומר ל-Lovable לעשות בפרומפט הזה, שהמבנה שלנו יהיה Hero Section ברור, כלומר אזור גדול עם תמונה גדולה ובולטת, סיפור אישי קצר, שירותים, יתרונות, ו-CTA Call to Action, כפתור הנעה לפעולה ברור, עם טופס לידים במקום בולט. אוקיי? אז בואו נלחץ על החץ הזה וניתן למערכת לעבוד. אוקיי, אז כעבור 21 שניות אנחנו יכולים לראות ש-Lovable יצרה לנו בעצם אתר, שנראה יחסית נחמד ומקצועי, ואנחנו יכולים לראות סיכום של מה שנעשה. אוקיי, האתר מוכן, העמוד מוכן, בעצם מספר לנו על כל מה שנעשה, מספר על הדגשים של העיצוב. אוקיי, וכאן יש לנו בעצם אזור שאנחנו יכולים לבחון את האתר. בסדר, אז אנחנו יכולים לראות שיש בו את האזורים שביקשנו, את הטופס, כפתור, הנעה לפעולה בולט, בסדר? ובעצם יש פה אזור של My Story, Services, Get in Touch, אוקיי? Let's work together, בעצם יש פה שימוש עקבי בצבע כתום לכפתורי הנעה לפעולה, בעצם שמובילים לאותו מקום כנראה. אם אני לוחץ, אני קופץ לפה. בסדר? בואו נראה קצת מה זה אומר. My Story, בעצם קפצנו לפה, ובעצם אני רואה שמדובר ב-one pager, מה שנקרא. כלומר, אתר של עמוד אחד כרגע, שפשוט קופץ בין אזורים שונים. וזה בסדר לי בשלב הזה. עכשיו, בואו נראה איך אפשר לשפר את המצב.
אז יש לנו ב-Lovable בעצם מה שנקרא Plan Mode, בעצם מצב תכנון. למה זה נועד? נועד למצב שאני לא רוצה עכשיו לבזבז הרבה משאבים, הרבה טוקנים. אני יכול ללחוץ פה ולראות שיש לי כרגע עוד 157.8 טוקנים. טוקן זה כמו מטבע שבעצם מסמל כמה קרדיטים, כמה שימוש נשאר לי בפלטפורמה. אני לא רוצה לבזבז עכשיו הרבה קרדיט על ידי ביצוע שינויים בקוד, אני רוצה להתייעץ ולשפר תוך כדי. עכשיו, אז אני אכתוב לו כזה דבר. Make the about section more personal and relatable. בסדר? אני יכול את כל הדברים האלה לכתוב גם בעברית. אוקיי? זה יעבוד טוב באותה מידה. כרגע בשביל ההדגמה נעשה את זה באנגלית, אתר באנגלית. ואני מתייעץ איתו. יש פה גם מצב voice mode, בעצם שאני יכול לדבר איתו בשפה רגילה והוא ממיר את זה לטקסט, זה גם מאוד נחמד. אוקיי, אז בעצם הוא כותב לי מה הוא עושה. Redesign the about story section, אוקיי, what changes, אז הוא מספר לי על השינויים שהוא מציע. להוסיף ציטוטים, לכתוב איזשהו קופי קצת יותר מעניין ואישי, להוסיף סיפור אישי ולרכך קצת את ההיבט הוויזואלי. בסדר? אז בואו נלחץ על או skip או approve. אוקיי? אני רוצה במקרה הזה לאשר. אוקיי? יכולתי להמשיך להתכתב איתו ולקבל עוד רעיונות. כרגע בואו ניתן לו לבצע את השינוי. אוקיי, אז הוא מודיע לנו שהוא סיים בעצם, ובואו נראה מה השתנה. נלחץ על my story ונרד לפה, אנחנו כבר רואים בעצם ציטוט ומשהו הרבה יותר אישי ואת השם שלה, של ג'ורדן במקרה הזה. כתוב פה כמה ניסיון יש לה וקהילות. עכשיו אני מדייק את סל השירותים. בואו נראה את המצב הקיים כרגע. Services, אני רואה פה בעצם אסטרטגיה קהילתית, תכנון גדילת עסקים, מיתוג ומסרים, ובעצם בדיקת הצד האופרטיבי של העסק. נשמע סך הכל טוב, אבל בעצם אחת הטעויות הכי נפוצות זה לכתוב רשימה מעורפלת של שירותים בלי להסביר כל כך מה מקבלים. אני רוצה שכל שירות יהיה ערך בהיר, מה התועלת ולמי זה מתאים, מה הצעד הבא. בסדר? אז בדוגמה שלנו השירותים הם אסטרטגיה עסקית, והמטרה היא שמי שנכנס לעמוד יבין מהר מאוד מה רלוונטי אליו בלי לנחש. אוקיי, אז בואו נכתוב ל-Lovable, שוב במצב תכנון, make services clear and practical. ניתן לו לחשוב כמו קודם. כותב לנו גם את הצעדים שהוא מבצע, כמו מודל LLM או מודל שפה שאנחנו מכירים, ChatGPT, Gemini, Claude ודומיהם. הוא מספר לנו בדיוק מה הוא עושה, כמה זמן הוא חושב, ובואו נראה בעצם מה הוא יצר לנו. אני לוחץ על הפלן, וזה מה שהוא מציע, להוסיף מה אנחנו מקבלים בבולטים, לעבור למצב של עמודות, להוסיף כפתור הנעה לפעולה, CTA כמו שראינו קודם, בסדר? ובואו נלחץ על אישור. ניתן לו לבצע את השינוי. בעצם יכולתי לבצע את כל התכנון הזה, כמו שהזכרתי קודם, בפלטפורמה אחרת לגמרי, כמו ChatGPT, Claude, Gemini לבחירתי, ולבוא כבר ל-Lovable עם תוכנית מוכנה מראש, מפורטת ופרומפט מאוד ארוך, בסדר? זאת תדעו שזה גם אפשרות, אבל Lovable יודע לעשות את הדברים האלה בצורה די טובה, לכן אנחנו מתמקדים היום בכלי הזה, אבל שתדעו שיש עוד אפשרויות, והרבה פעמים שילוב בין כלי AI שונים מאפשר לנו מקסום יכולות לפי מה שכל כלי מצטיין בו. במקרה הזה אין ממש צורך קריטי, כי כמו שציינתי, Lovable יודע לעשות את הדברים האלה בצורה טובה. אוקיי? אז הוא מספר לנו שבעצם השינוי קרה, ואנחנו יכולים גם לראות אותו. אנחנו רואים שאנחנו מבינים קצת יותר מה אנחנו מקבלים, מבחינה ויזואלית זה יותר ברור וכן הלאה, בסדר? ובעצם קיבלנו פה גם כפתור הנעה לפעולה, אוקיי? שמה שמפריע לי פה, אם ניחשתם נכון,
שהוא לא באותו צבע כמו שאר כפתורי ההנעה לפעולה. אז בואו נכתוב לו, אוקיי? כתוב לו בשפה טבעית, בכוונה בשביל ההדגמה, לראות שהוא מבין. הבין מצוין, ביצע מצוין, הכל בסדר. ונמשיך לשלב הבא. נוסיף את הטופס במסך, טופס קצת יותר מובנה ומשוכלל. נכתוב לו פרומפט שנראה ככה. כאן אנחנו בעצם אומרים שיוסיף טופס ידידותי עם ולידציה של הפורמט, בעצם של כל שדה שמזינים בעצם את הפורמט הנכון. אני אומר לו איזה שדות להוסיף, אוקיי, לעומת השדות שהוסיף קודם, ואני בעצם אומר לו שישמור את כל ההגשות של הטופס בטבלה מיוחדת, שתכף נראה אותה, עם טיימסטמפ, כלומר לדעת מה קרה בכל שלב, ליצור, כמו שציינו בהקדמה, edge function, בעצם להתמודד עם הגשת הטופס בצורה מאובטחת ולשמור את המידע בצורה תקינה. אחרי הגשת הטופס אנחנו רוצים להראות עמוד תודה ולהמשיך הלאה בתהליך. בסדר? אז אנחנו יכולים לראות שבעצם הוא כבר יצר משהו מהסוג הזה, אבל בצורה יחסית גנרית ולא בצורה מותאמת לי. בסדר? לכן אני רוצה לשפר קצת את המצב, ואף פעם אני לא אשתמש בדבר הראשון שקיבלתי. בסדר? אלא אם כן במקרה זה יצא מדהים. אני לוחץ כאן ונותן לו לעבוד כמו קודם. אוקיי, שימו לב שבעצם מבקש ממני Lovable Enable Cloud, בעצם לאפשר שירותי ענן. זה מאפשר לו יצירת טבלת בסיס נתונים, בעצם דאטאבייס, אוקיי? ועוד אפשרויות שנדבר עליהן בהמשך. איפה יהיה מאוחסן הענן? אוקיי, באמריקה, אירופה או אסיה פסיפיק, אייפאק. אנחנו במקרה הזה נבחר באירופה. אוקיי, אז Lovable מספר לי שנוצרה הטבלה, ויש לנו דאטאבייס לשמור את הנתונים, ונוצרו ה-edge function. אנחנו יכולים לראות את כל הדברים האלה כאן למעלה, אוקיי, ללכת בעצם לענן, ואנחנו יכולים לראות פה את הדאטאבייס, אוקיי, וכרגע אנחנו רואים פה ID, בעצם קוד ייחודי של כל רשומה, שם, מספר טלפון, אימייל, הודעה וזמן השמירה. אוקיי? יש לנו אפשרות פה לייצא לקובץ CSV, טבלה. יש לנו פה עוד אזורים שאנחנו נדבר עליהם אם זה יהיה רלוונטי, אבל כדאי להכיר שכל ההגדרות פה של קודים והגדרות יותר מתקדמות ו-edge function שהזכרנו, בסדר? וכל שאר הדברים, שימוש, חיבור מערכות AI, בסדר? אימיילים וכן הלאה, הכל נמצא פה. פה אנחנו חוזרים לעמוד הבנייה שלנו, לעמוד הפריוויו. אז בואו נמשיך הלאה ונכתוב Lovable את השלב הבא בתהליך. נכתוב לו, בבקשה תיצור CRM, מערכת ניהול לקוחות, עם השדות הרלוונטיים, ליצור דשבורד, בעצם איזשהו מערכת ניהול, לוח מכוונים בתרגום חופשי, עם כל מיני פרמטרים כמו conversion rate analysis, traffic sources, בעצם מאיפה הגיעו המשתמשים, וזמני טיפול וכן הלאה, כל מיני דברים שיהיו רלוונטיים במערכת אמיתית של ניהול לקוחות. כמובן אלה דברים שנוכל לעדכן ולשכלל בהמשך בהתאם לשימוש שלנו. בסדר? אנחנו לא רוצים להשקיע יותר מדי זמן כרגע בפיתוח ותכנון, אלא להתחיל להשתמש באיזושהי מערכת שכן הושקעה במחשבה ועבודה, ולשכלל אותה ככל שמתקדמים. אני מזין לו את הפרומפט הזה, ונותן לו לעבוד. בעצם Lovable יודעת מה זה אומר CRM. יש לה כל מיני פורמטים וטמפליטים, תבניות מוכנות לעבודה. בעצם כשאנחנו מבקשים ממנו דבר כזה, הוא כבר יודע מה לעשות, יודע גם להציע לנו שכלולים או הצעות שונות, ובעצם ניתן לו לעבוד ונבדוק את התוצאה. עכשיו הוא שואל אותי, האם זה יהיה נגיש לכל אחד, או שזה יהיה מאחורי לוגין. בעיקרון, אנחנו לא מייעדים את המערכת לעבודה של משתמשים שונים, כלומר לא יהיה לנו כמה יוזרים בשלב הראשון, אבל עדיין כדאי לנו להשתמש באפשרות של לוגין, בגלל שהולכים להישמר פה נתונים של משתמשים. אוקיי, אנחנו כרגע
נגיד לו, תשתמש במוק דאטה, בעצם דאטה מדומה, כדי שנוכל לראות איך המערכת תיראה. בעצם הוא שואל אותנו איזה מצבים יהיו לכל ליד שייכנס. אוקיי, new, contacted, converted, lost וכן הלאה. בעצם אנחנו יוצרים פה איזשהו pipeline. נלך עם ההצעה הראשונה שלו ונלחץ submit. בעצם הפייפליין הזה מאפשר לנו על כל ליד לעקוב באיזה שלב הוא נמצא. האם הוא חדש ורק התקבל, האם נעשתה פנייה, האם אמרנו אותו ללקוח או שלא. אז כדי שה-CRM יהיה שימושי צריך תהליך ברור. עובדים עם כמה סטטוסים כמו new, in progress ו-closed. ליד חדש נכנס למערכת, אפשר להגיד לו הודעת תודה אוטומטית או לא, ואם הוא בטיפול אפשר להגדיר חוקים של תזכורות, אם עברו 24 שעות בלי תגובה למשל, ושהליד נסגר אפשר בעצם למדוד כמה זמן זה לקח, לדוגמה, מהרגע שהוא נכנס עד לסגירה בפועל. בסדר? כל מיני דברים שבעצם עסקים עושים ברמה של מערכת ניהול לקוחות. אז עכשיו אני רואה שנוספו פה, חוץ מהעמוד הראשי, עוד עמוד לוגין ועמוד אדמין ועמוד לידים, אוקיי? שבעצם המערכת ניהול שיצרנו. עכשיו אני רוצה שתהיה לי גישה בעצם לממשק הניהול, כי אמרנו לו שאנחנו רוצים שהוא יהיה מוגן ביוזר וסיסמה. אז נכתוב לו את הפקודה בפרומפט, create a user to the admin panel so I can log in. נלך לעמוד שנקרא login ונכניס פה את האימייל והסיסמה שיצרתי. אני נכנס לג'ימייל שלי ומאמת. ממש קיבלתי עכשיו אימייל לתיבת האינבוקס שלי ואישרתי. ועכשיו בעצם אני נמצא באתר. אוקיי. אני חוזר לממשק ועושה sign in ונכנסתי. אוקיי, הוא גם מציע לי לשמור. אני אעשה לו לשמור. אוקיי, אז זה בעצם הדשבורד, ואני רואה שיש פה בעצם את כמות הלידים בסך הכל. הוא מזכיר שהוא יצר לנו דאטה לדוגמה, שביקשתי ממנו שהוא הציע ואישרתי לו ליצור. הוא מראה לי את אחוז ההמרה וכמה זמן לקח לי לענות בממוצע, לי או לצוות, וכמה אומרו החודש, ויש עלייה של 8%, בסדר, דשבורד לכל דבר ועניין, ומאיפה הגיע הטראפיק לאתר, בעצם האם מתפסים באתר, או הפניה, רשתות חברתיות, אירועים וכן הלאה, בסדר? ואנחנו רואים פה אחוז המרה לפי חודשים, ורואים פה כמה זמן לקח לענות בצורה יותר ויזואלית. סך הכל דשבורד נחמד, אפשר לשכלל אותו בהמשך. ולידים, אוקיי? עכשיו אני לא רואה לידים כאן ברשימה, הוא כנראה לא יצר את זה. אני אכתוב לו create 10 demo leads so I can see them in the CRM. אוקיי, חשוב לתת לו הנחיות מדויקות, וככה נקבל גם תוצאות מדויקות. בסדר? אם הייתי כותב לו סתם תיצור 10 לידס, יכול להיות שזה היה קורה, יכול להיות שלא, אבל אמרתי לו שאני מצפה גם לראות אותם ב-CRM. אוקיי, אז תכף נראה אם זה באמת עזר. אז הוא טוען שנכנסו 10 לידים, ואכן נכנסו. יצאתי ונכנסתי, וזה בעצם עשה רפרש. אוקיי, אני רואה שעל כל ליד אני יכול לשנות לו את הסטטוס, נוצר קשר, הומר או הופסד כמו שראינו קודם. בעצם העסקה הופסדה. בסדר? יפה סך הכל. ויש לנו עכשיו גם מערכת לניהול לידים, ובואו נעשה איזושהי בדיקה. בואו נירשם לאתר, ונראה אם הליד ייכנס לרשימת הלידים של ה-CRM. אוקיי, אז נקרא לזה נמרוד טסט, אימייל, test@gmail.com, טלפון, יש בו משהו פיקטיבי, ו-Hello, רוצה לראות אם זה יעבוד, send message. אוקיי, וקיבלתי פה הודעה ידידותית, ויצרו איתי קשר, וזה מצוין, בסדר?
הוא בעצם מתאם ציפיות עם המשתמש. אוקיי, הוא מציע לי לשלוח עוד הודעה, או לחזור לדפדף באתר. הנה נמרוד טסט, אכן עובד. ועכשיו אנחנו בעצם באחד השלבים האחרונים, שאני רוצה בעצם לשאול אותו לגבי היכולות שלו. זה טיפ שאני אתן לכם, שאני תמיד נותן בהקשר של עבודה עם בינה מלאכותית, לשאול מה עוד. אוקיי? בעצם למקסם את היכולות, כי לפעמים ההגדרות הן להשאיר את זה איך שזה, לפעמים לא. אבל בעצם אני רוצה למקסם את היכולות, ולשאול את Lovable בפרומפט. אוקיי? אני אעבור למצב פלן, כמו שראינו, אני לא רוצה לפתח עכשיו שום דבר, אני לא רוצה לגעת בקוד, ואני אכתוב לו להציע לי אינטגרציות, בעצם חיבורים חיצוניים, אוקיי? של שירותים חינמים חיצוניים, או API. API זה בעצם חיבור דרך פרוטוקול בין שתי מערכות שונות שיכולות לדבר אחת עם השנייה, ולהעביר מידע, לשלוח בקשות ותגובות. אני שואל אותו האם בעצם יש איזה חיבורים שכבר קיימים אצלו, שאפשר לבצע, בעצם יתרמו לי לערך העסקי, אוקיי? של הפרויקט כמובן, לא סתם חיבורים, אני לא סתם רוצה לדעת מה מזג אוויר, יש API שאני אתן לו, לדוגמה, מיקום שלי ואני אקבל מה מזג אוויר, או מה השעה בעולם, או מה מצב התנועה, או מה מצב זיהום האוויר, זה לא מעניין אותי. בהקשר הזה של הערך העסקי שאני רוצה לתת. בסדר? אז בואו נראה. בעצם הוא מציע לי כמה דברים. קודם כל, כמו שראינו, email notifications. בעצם אני יכול לשלוח הודעות למשתמשים שלי, שכרגע אין לי כל כך משתמשים, דרך שירות שנקרא resend, השתמשתי בו בכל מיני אפליקציות שיצא לי לבנות, בוט של טלגרם בחינם, הודעות בסלאק, שזה גם שירות הודעות כמו וואטסאפ, רק יותר עסקי, בחברות, שהוא כבר פחות פופולרי ממה שהיה. ומה עוד מציע? הוא מציע לקבל בעצם מידע נוסף על לידים שנכנסו, כלומר הליד אומר לי מאיזה חברה הוא עובד, הוא מגיע, ואני מקבל העשרה של הנתונים, כלומר אני מקבל מידע על החברה. אוקיי, יש זיהוי אוטומטי שלפי ה-IP, לפי הכתובת של המחשב של המשתמש, כתובת טכנית, אני מקבל בעצם מיקום בעולם. Lovable AI הוא מציע לעשות סיווג אוטומטית של לידים לפי הכוונה שלהם, ובעצם לייצר אימיילים שמוכנים לשליחה לאותם לידים. אני אעתיק את הרעיון הראשון שלו, וישים פה חידוד, according to user's message, prepare an email draft to send, include this draft in the CRM. ואני עדיין בפלן מוד, כלומר אני במצב תכנון, בסדר? אני רוצה לראות שהוא אומר לי שהכל בסדר, זה אפשרי. בעצם רציתי לתת פה דוגמה לאיזושהי העשרה שאפשר לבצע. בעצם מה הוא עשה פה? הוא קורא לאיזשהו מנוע AI של אחת החברות שכנראה אנחנו מכירים, כמו ChatGPT, OpenAI, החברה, או Gemini של גוגל, או Claude וכן הלאה, בסדר? ובעצם שולח להם את ההודעה של היוזר לדוגמה, מקבל בחזרה איזשהו ניסוח אימייל כמו שביקשנו. בסדר? זה יכול להיות עוד דברים. אני יכול לבקש ממנו עוד ניסוחים או סינונים או סיווג לקטגוריות כמו שהוא הציע וכן הלאה. אז אני לוחץ לו פה אישור, ובעצם אני אקבל פה איזשהו ערך מוסף. אוקיי, אז אנחנו מקבלים פה עדכון, בעצם מה השתנה. בעצם לדאטאבייס, לבסיס הנתונים שלנו, נוסף intent ו-email draft, זה כל מיני דברים שהוא מציע, לעזור לנו לסווג את הלידים בצורה אוטומטית. בואו נראה. ניתן את זה מחדש, ואפשר לראות שבעצם יש פה intent, not analyzed עדיין, ויש לנו גם actions, view details, בואו נראה. email draft, אוקיי? בעצם אין כרגע, אבל אנחנו יכולים ללחוץ generate, והנה. Hi נמרוד, thanks for reaching out to us וכן הלאה. בסדר, הוא יצר. אנחנו יכולים גם להסתכל פה
לראות בעצם שיש לנו הודעה need help with digital marketing strategy, ובואו נלחץ על generate, בעצם הוא יקרא ל-AI, מנוע AI שייצר לנו את האינפורמציה. נוצר פה באמת דראפט מוכן, יכול להיות שאנחנו גם יכולים לשלוח אותו, להוסיף פה כפתור לשליחה מאיזשהו שירות אימייל, בשביל זה נצטרך עוד אינטגרציה, וזה אפשרי יחסית בקלות. אנחנו יכולים לעשות את זה באותו אופן שהסברתי קודם, על כל אינטגרציה, פשוט לכתוב לו, והוא יגיד לנו מה לעשות. יכול להיות שנצטרך להירשם באיזשהו שירות של שליחת אימיילים, וכן הלאה. עכשיו מגיע חלק חשוב שהרבה אנשים נוטים לדלג עליו, אבטחת מידע. אז כמו שאמרנו, הדאטה הוא אחריות. יש לי עכשיו רשימה של משתמשים, כרגע פיקטיביים, שנרשמו. אני בעצם לא רוצה שכל אחד יוכל לגשת לנתונים האלה. אוקיי? יש פה כמה דברים שאני צריך לבדוק, אבל מה שיפה ב-Lovable שיש לו בעצם אפשרות לבדוק את הבדיקה הזאת בצורה אוטומטית. אני לא אסמוך על זה לגמרי, אבל אם אני אלחץ כאן Publish, בעצם אם אני רוצה להעלות את המערכת לאוויר, את האתר, אז קודם כל מה שאני יכול לעשות זה להשתמש בדומיין של Lovable, או לקנות דומיין בעצמי, כמו nimrod.com, או מה שזה לא יהיה, בסדר? של אותו יועץ עסקי, ובעצם לחבר פה דומיין משלי, בסדר? add custom domain וכן הלאה. אוקיי? וכרגע אני אומר לו שזה בסדר, ולוחץ לו להמשיך. אוקיי? זה לא איזה מערכת פנימית, זה בעצם אתר שמיועד לציבור כדי להביא לידים. אז הוא מציע לי לעלות אייקון ולשים תיאור לאתר ותמונה לסושיאל, אני כרגע לא אעשה את זה. בסדר? ורק את הטייטל נקרא לזה, כמו שהוא הציע, connect and grow. אוקיי, אז זה הלינק שלנו לאתר, ואנחנו רואים שהוא כתב no security issues detected. אוקיי, בעצם הוא עשה סריקה, ראה שהכל בסדר. אני רוצה בכל זאת לכתוב לו פוסט בצורה ידנית, אפילו שהוא ביצע סקירת אבטחה. אוקיי, review security, אפשר גם לעשות את זה ככה בצורה ידנית. והוא אומר, אין כרגע issues שהתגלו, אבל אני רוצה לכתוב לו גם בעצמי. אני אחזור לפריוויו, ויכתוב לו perform a security audit, check public access, סדר, גישה ציבורית. אני אוסיף פה to personal leads data, RLS, row level security, מונחים בתחום אבטחת המידע, anon access, סדר, לדברים שקשורים לאבטחת מידע שלא נסביר אותם עכשיו מבחינה טכנית, אבל זה הפרומפט שאני נוהג לכתוב לו, וניתן לו בכל זאת להריץ את זה, בסדר? וזה הזמן לציין שאם אנחנו מתחילים בתחום, וגם אם לא, זה ממש בסדר להתייעץ עם אנשי מקצוע ולתת להם גישה, בעזרת האימייל שלהם, לתת להם גישה עם היוזר שלהם ל-Lovable שלי, לסביבה, לתת להם לבדוק את הדאטאבייס, את ההגדרות, הם ידעו מה לבדוק, או אפילו רק את האתר עצמו. יכול לתת להם את הכתובת לאתר, והם יוכלו בעצמם לנסות לגשת לנתונים ולהגיד לנו האם יש פרצת אבטחה או לא. אוקיי, אז הוא אומר RLS is enabled, ובעצם יוזרים שעברו אותנטיקציה יש להם גישה מלאה, ויש גם הגבלה בהכנסת נתונים למערכת, ואין בעצם אפשרות להיכנס לדאטאבייס באופן גורף. אוקיי, אז הוא אומר בעצם שאין פה זליגה של נתונים, והכל בסדר, וכמו שראינו פה, אין כרגע ענייני אבטחה. עדיין, אל תסמכו על זה ב100%, זה בסדר, במיוחד אם זו מערכת שאתם הולכים לעבוד איתה, באמת, אתר שאתם הולכים לעלות לאוויר, תחשבו כמה כסף חסכתם פה, על אנשי מקצוע שלא היו צריכים לבנות את זה, אז זה בסדר לתת את זה למישהו, ולא חסרים אנשי מקצוע כאלה עכשיו שצריכים עבודה, ואפשר לשלם להם כמה מאות שקלים, לעשות איזשהו review לאתר, לראות אם יש משהו שלא שמנו לב אליו, וזה בסדר גמור. מה שעשינו היום זה הרבה יותר מלבנות איזשהו אתר או אפליקציה. בנינו תהליך עסקי, עמוד שמייצר אמון, טופס שאוסף לידים, מערכת שמנהלת אותם, הוספנו לאתר סיפור אישי, סל שירותים,
טופס חכם של בניית לידים, מערכת CRM של ניהול, דשבורד ובקרה, סטטוסים שונים של תהליך מחירה, זה במבנה של לוח קנבן, מי שהיו בקורס שלי מכירים את זה מעולם ניהול הפרויקטים, וסקראם ואג'ייל וקנבן וכל המונחים האלה שאנחנו מדברים עליהם. חיבורים ואוטומציות שונות, אם זה לדאטאבייס, או הזכרנו קצת את גיטהאב, סטרייפ זה שירות סליקה, בעיקר פופולרי בארצות הברית וכו', ועוד חיבורים שונים. במקרה שלנו עשינו הדגמה איך להתממשק למנוע בינה מלאכותית שהשאיר לנו את ניתוח הנתונים של הלידים שנכנסו וגם יצר תבנית אימיילים מוכנה לשליחה. בהמשך כמובן אנחנו יכולים להוסיף עוד המון אינטגרציות, רציתי שבעיקר נכיר את העניין הזה, והבטחת מידע, מה חובה לבדוק, איזושהי סקירה שעשינו, ואני רוצה לסיים בזה שאנחנו לא בונים אפליקציות או אתרים, זאת לא המטרה שלנו. בסדר? בקורס ניהול מוצר, אני מדבר על זה לא מעט, שאנחנו לא רוצים להיות אנשים שמסתובבים עם פתרון שמחפש בעיה, אנחנו רוצים להיות אנשים שלוקחים בעיה ומחפשים לה פתרון. זה הסדר הנכון של הדברים בעצם. אז כמו שנאמר, הערך האמיתי נוצר מחיבור עסקי נכון. אנחנו קודם כל בוחרים בעיה אמיתית, בעולם האמיתי של אנשים אמיתיים. אנחנו בונים מינימום וייבל פרודקט קטן, MVP קטן, כמו שעשינו היום, שהוא לא כל כך קטן, הוא יחסית מקיף, אבל בכלים של היום זה יחסית פשוט. כן, אנחנו בונים איזשהו מוצר ראשוני. בסדר? אני מזכיר, אל תבנו איזושהי חללית כדי להגיע לבית שלידכם. בסדר? כרגע אנחנו רוצים לבדוק האם יש הענות לאתר הזה. בסדר? ומה הענות? לקבל קצת פידבקים, ואז לצאת לסבב שיפורים. בסדר? גם מהצד של המשתמשים עצמם שייכנסו ויבקרו באתר, ואולי ישירו לידים בשאיפה, וגם מהצד שלנו, של מי שישתמש במערכת, ניהול הלידים, יחשוב על פתרונות ושכלולים, לבדוק ולשפר. בעצם התהליך האיטרטיבי שהזכרנו בהתחלה. אנחנו יכולים להתחיל כבר לבנות היום, יש איזשהו ציטוט שאני מדבר עליו בקורס ניהול מוצר, שאומר שבעצם אם המוצר שלנו יפה מדי או טוב מדי או משוכלל מדי, כנראה שה-MVP שלנו לא כל כך נכון. בסדר? אז כמו שאמרתי לפני שיוצאים לאוויר, לא לשכוח להתייעץ עם אנשי מקצוע לבדיקות סופיות, במידה וזה אתר שאוסף לידים. אוקיי, יש לנו כמובן את החוקים שחלים בכל מדינה, כמו GDPR באיחוד האירופאי, אוקיי, או יולה, או כל חוק בהתאם לאיפה שאנחנו נמצאים. להתייעץ גם עם גורמים משפטיים, לראות, לפחות לעשות את הבדיקה בעצמנו באינטרנט, לראות שאנחנו עומדים בחוקים, לשים לב לדברים האלה, בסדר, לא לשחק עם זה. ובסופו של דבר, תבנו, תתנסו, תרגישו את זה. המערכות האלה והפלטפורמות של בניית אתרים והפתרונות והאפליקציות משתכללים כל הזמן, והאפשרויות גם גדלות בהתאם לטכנולוגיה, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה.